שכחו אותנו, אנשים! מה שכחו אותנו, להירקב פה? להסתכל, כאן. מה, לא תהיה אמבטיה דבש? מה אמבטיה דבש עכשיו? את יודעת מה זה להיות בודדה בשדה ללא תכלית? אנשים, בואו לא נכניס פה אנרגיות רעות. זה הורס לנו את הקרמה ומכניס בד וייבס. אחי, מה זה בד וייבס? יואו, איך בא לי לעשות משהו טוב עם עצמי? כן, משהו טוב לנשמה. רגע, אנשים, יש לי פתרון. מה? אם אנחנו רוצים לעשות משהו טוב עם עצמנו, רק לקט. לקט סנפרוסט? לקט מזרחית? לקט ארץ נהדרת? לקט עלי בייבי? בייבי, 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 אה... שקט! לקט ישראל, ארגון שמציל מזון, וגם ירקות ופירות כמונו! אבל איך נגיע אליהם? איך? איך נגיע? זה רחוק. יור, אימא ל... שמישהו יש מלמונית! היי, אנשים! מישהו שכח כאן טלפון! הלו? הלו? לקט ישראל שלום, מדברת אורנה, במה אפשר לעזור? שלום! אנחנו צריכים איסוף במושב מעלה ארגזים, משק 38. אוקיי, מיד שולחת לך מסעית איסוף בצוות לקט. רק תאמר לי אדוני, מי אני מדברת? אני? אני תפוז. אני צריכה שפרטי במשפחה בבקשה? תפוע זהב. זהב? זהבי, זהבי, תפוח זהבי. זהבי עצבני. אוקיי, כמה טונות? כמה אנחנו? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. אנחנו 8. 8 טונות? Yeah. איזה כיף, קוטפים אותי סוף סוף. קטיף זה גוד וייבס. תגיד, מה זה גוד וייבס? תכף תרגיש את הרעידות במסעית. עכשיו אתה רגוע, זהבי? סחטו לי תמיד, אבל היה שווה. חם לי, נעים לי וטוב לי. סוף סוף הגשמתי את עצמי. זאת הגשמה של חום ואהבה. היי חבר'ה, גם אתם מלקט? היי תראו! שניצל מדבר!